שייכת דווקא שבאים לארץ. כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה לנחם את עם ישראל על חטא המרגלים ולהבטיח להם, עם ישראל היו בייאוש גדול מאוד. תחשבו שעם ישראל היו אמור להיכנס לארץ ישראל, והם אומרים להם, אתם לא תיכנסו לארץ ישראל, תסתרפו 40 שנה בעצם ללא תכלית במדבר, והבנים שלכם ייכנסו לארץ ישראל, זה ייאוש גדול מאוד. אז יש פה בעצם מעבר להבטחה שהבנים ייכנסו לארץ, יש פה גם כמה מצוות, מצוות החופשת חלה ומצוות נסחים, שזה מצוות שקשורות לארץ. נסחים זה יין, יין צמח בארץ, וגם חלה שייכת לארץ. הכתוב, ואהב לכם מלחם הארץ, תרימו תרומה להשם, וזה קצת הפרשת חלה. אז היום אני רוצה לדבר לא על מצוות הפרשת חלה, שהיא מצווה מאוד מאוד חשובה, ואפשר הרבה לדבר עליה, אני רוצה לדבר על נושא שהוא בעצם נושא שכל אחד מאיתנו נתקל איתו הרבה פעמים, מה נחשב לחם? ובעצם עד מתי, השאלה יותר מדויקת, הנושא של השיעור, זה עד מתי הלחם נחשב כלחם. אז קודם כל, אם אנחנו לוקחים חיטה, חיטה, לא דווקא חיטה, חמש מיני דגן, אנחנו עושים בחמש מיני דגן איזשהו מאכל, אז ברכתו בדרך כלל מזונות. ואני לוקח את החיטה ואני כוסס אותה, אוכל אותה כשהיא חיטה, ברכתו בורא פרי אדמה. אם אני לוקח את החיטה ואני טוחן אותה ועושה ממנה קמח ועושה ממנה אוכל, אז הברכה היא ברכת בורא מיני מזונות. אבל אם עשיתי ממנה לחם, אז הברכה משתנה, יש לי פה ברכה ברכת המוציא. אם אני חושב שגם ידי החיטה זה בורא פרי אדמה. אם אני? כן. הנה, כן, החיטה לא שלמה. למשל, אם אתה לוקח בורגול, בורגול זה חיטה, זה גרעיני חיטה לא שלמים, יש סלטים כאלו של סלטי בורגול, אז זה לא בורא פרי אדמה, אלא זה כבר הופך להיות מזונות. אבל נגיד שלווה, שלווה זה חיטה תפוחה, אז ברכתה לפי רוב הפוסקים בורא פרי אדמה. וגם אם אתה נגיד שם חיטה בחמין, ואתה אוכל אותה בתור חיטה, בורא פרי אדמה. אבל אם אתה הופך את החיטה, שובר אותה וכדומה, אז זה הופך, כאילו הברכה עולה מבורא פרי אדמה, שזה ברכה מאוד כללית, אתה מצמצם את המקרים, אתה מברך בורא מיני מזונות. ואם אתה עושה מזה לחם, אתה מברך על זה המוציא. מה ההבדל בין אם אני עושה לחם לבין אם אני אכלתי עוגה? מה ההבדל? מה קובע בעצם אם זה עוגה או המוציא? כלומר, אם זה ברכת בורא מיני מזונות או המוציא, זה הלחם. מה זה הלחם? הלחם קיבל ברכה מיוחדת בגלל שאדם קובע עליו סעודה. בגלל שאדם קובע סעודה, לכן חכמים, לכן יש חשיבות ללחם, ולכן הלחם מקבל ברכה מיוחדת. ולכן, אם אני לוקח דברי מאפה, שהם אינם לחם, פת הבא בקזמין, שזה דברי מאפה, שהם אינם לחם, ואני קובע עליהם סעודה, אז גם כן הברכה היה מוציא. למשל, אדם לוקח בורקס, ואוכל שיעור של קביעת סעודה, אדם אוכל עוגה, שיעור של קביעת סעודה, פיצה זה לחם ממש, פיצה זה לא מזונות בכלל. יש מושג שנקרא פת הבא בקזמין, שזה מה זה פת הבא בקזמין? יש שלוש, השולחן ערוך נותן כמה אפשרויות, שזה או בצק שעושים אותו כמו כיס, כמו רוגלח שממנים אותו במשהו, או בצק שכוססים אותו, כמו מצה או כמו קרקר, או בגלה, או בצק שמערבבים בתוך העיסה כל מיני דברים, כמו מרגרינה, שומן, ביצים, כמו בורקס, שזה בצק קלים, אז פת הבא בקזמין, ברכתו בורא מיני מזונות, אבל זה פת הבא בקזמין. מה ההבדל? למה הלחם אנחנו מברכים המוציא ועל פת הבא בקזמין מברכים על זה ברכת מזונות? התשובה היא שבדרך כלל אדם לא קובע סעודה על פת הבא בקזמין. בדרך כלל אדם קובע סעודה על לחם ולא על פת, לא על פת קזמין. עכשיו, מה קורה? יש לנו דברים שעושים אותם מקמח, אבל אדם לא יכול לקבוע עליהם סעודה. למשל, מקרוני, טריות, קוסקוס, שזה בעצם קמח, שאדם לא יכול לקבוע סעודה על זה. עכשיו, מה ההבדל? כל דבר שאני מבשל אותו, דבר שהוא לא אינו אפוי, אלא הוא בישול, אז זה אדם לא קובע סעודה על זה. אז אני יכול לאכול צלחת פסטה מלאה, להיות שבע עד כאן, זאת אומרת, להיות שבע, ובכל אופן אני אברך על זה, בורא מיני מזונות בהתחלה, וברכה מעין שלוש בסוף. ולעומת זאת, אם אני אוכל עוגה, בשיעור של קביעת סעודה, אני חייב ליטול ידיים בברכתו המוציא. זה משתנה, אם אני מראש יודע שאני הולך לקבוע סעודה, אדם רעב, נכנס לאיזשהו מאפייה, קונה לו
קצת בורקס, למלא את רעבונו, כן? כמה זה קצת? זה לא כל כך הרבה, זה באמת קצת. כי כמה זה, קביעת סעודה, זה 4 ביצים, זה 240 גרם, בערך זה אולי 4 בורקס. עכשיו, אתם יודעים, תמיד יש לנו בעיה שיש קידושים. יש קידושים שאדם בתפילה, גומר את התפילה בשעה 11 בבוקר, שבת, רעב, צמא, ואז יש עושים קידוש, ויש שולחנות מלאים, ואנשים טרח נכנסים וחוטפים ואוכלים, ואדם אוכל, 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 אוכל שיעור הרבה יותר משיעור של קביעת סעודה. עכשיו, דרך אגב, לפי אשכנזים, גם דברים אחרים שאדם אוכל, יכול לאכול מלפפון חמוד, יכול לאכול הריג, יכול לאכול ירקות חתוכים, כל מיני שדרים, הכל מצטרף לשיעור של קביעת סעודה. אז, זה בעיה. מה? הוא אכל, הוא כן, הוא אכל קרקרי, הוא אכל עוגה, אז הוא קבע סעודה. אז באמת פה יש שאלה גדולה, שכמעט כל אחד מאיתנו בקידוש אוכל יותר משיעור של קביעת סעודה. אז פה יש עוד הערה שהעירו ששיעור של קביעת סעודה זה צריך להיות בדרך של קביעת סעודה. כלומר, אם אדם עומד ככה בפתח של בית הכנסת וחוטף מפה, חוטף משם ואוכל ככה, זה לא קביעת סעודה, ככה לא קובעים סעודה, ככה ממלאים את הבטן. לא קובעים סעודה. קובעים סעודה, זה אדם יושב וקובע סעודה. לכן, באמת, אתם יודעים, יש כל מיני בר מצוות, החתונות, אני יודע ששמים שם לחמניות, אומרים לחמניות מזונות. ואז, לכאורה, למה אומרים לחמניות מזונות? כי אומרים, אנשים לא רוצים לטול עדיין. אז לא יהיה לחמניה מזונות, אבל זה שקר, זה לא נכון. כי אם אדם אוכל את מה זה לחמניות מזונות? שהכינו אותה, לא הכינו אותה עם עם מים, הכינו אותה עם מיץ, הכינו אותה עם, עם מיץ פירות או משהו כזה, ואתה מודגש, תלוי איזה מרוב מים, יש איזה, לא נכנסת עכשיו להגדרה הזאת, אבל בכל מקרה, זה מרגישים את המתיקות, ואז בעצם בקדום את זאת, אבל אדם אוכל את הלחמניה הזאת עם כל מיני סלטים ודגים וכל מיני דברים כאלו, הוא קובע סעודה, והוא גם יושב במקומו וקובע סעודה, לכן בעצם הוא צריך לברך על זה, בדיקת המזון, וצריך לטול ידיים על זה, זה שזה מתוק, זה נחמד וטעים, אבל זה לא פותר אותו מנטילת ידיים. ופה הערה אחרונה, לפני שנגיע לנושא של השיעור שלנו, בכל מיני חתונות, יש היום בופה, ובבופה הזה מכשלה גדולה מאוד, היום כמעט אין מקום שלא נותנים פיתות עם בשר, פיתות עם, עם כל מיני ירקות, חלה עם שניצל, כל מיני מקומות, כל מיני כאלו, אני יודע, שולחנות כאלה שנותנים אוכל בבופה, מה? דוכני מזון. כן, דוכני מזון זה עולה כסף, אבל כן, פינות כאלה שנותנים אוכל לפני החתונה, הרבה, ברוב, חלק גדול מהמקרים צריך איתו ידיים. מי נותן ידיים? צריך לברך המוציא, מי לברך המוציא? צריך לברך את המזון, דאורייתא. אנשים ככה אוכלים. משהו כמו קוגל איטריות למשל. קוגל איטריות זה באמת ספק גדול, כי האיטריות קודם כל מבושלות, ואחר כך חופים את זה. השנה עם האפייה, אחר כך מבטלת את הבישול. את הבישול ההגד. טוב, הנושא של השיעור שלנו, זה לחם שאיבד צורתו. כלומר, עד מתי הלחם נקרא לחם? זה השאלה. הרבה פעמים אנחנו לוקחים לחם, ומשנים את הייעוד שלו בתור לחם. למשל, אם אני לוקח לחם עכשיו, אני מבשל אותו. אני מבשל אותו, אז השאלה היא האם הלחם עדיין נשאר לחם, מתי הברכה נשארת כברכת המוציא, או מתי אולי היא משתנה, כמה ששיניתי את הייעוד של הלחם, ובישלתי אותו, אז אולי הברכה משתנה. מתי זה משנה את הברכה? אנחנו מכירים הרבה הרבה דברים שעושים לחם, כל מיני דברים שלוקחים לחם יבש, עושים אותו עם ביצה, עושים אותו בחמין, עושים קיגלה כזה בחמין, עושים קרוטונים, כל מיני דברים שלוקחים את הלחם כדי לא לזרוק את הלחם, משתמשים בלחם בכל מיני יהודים, ואנחנו משנים בעצם את הלחם כלחם, כי החשיבות של הלחם כלחם זה שהוא לחם, שאני בעצם לוקח את הלחם שהוא אפוי, ואני אוכל אותו בקביעות סעודה. ברגע ששיניתי את הייעוד של הלחם, אז אולי, או את ה... לא את הייעוד, את הצורה של לחם, אז אם אלה השאלה היא הברכה משתנה. אז הגמרא מתחילה, גמרא מסכת ברכות, דף למד זין, אומר ככה, אמר רבי יוסף, אי חביצה. רש"י אומר שהחביצה זה שמפוררים בתוך האיפס לחם, איפס זה הקדרה. לוקחים לחם, מפוררים אותו בתוך הקדרה,
דעית בפירורים כזית, אם החתיכות של הלחם יש בהם כזית, בתחילה ברך עליו המוציא לחם מן הארץ, ובסוף ברך עליו שלוש ברכות, שלוש ברכות זה ברכת המזון, שרק יערה, למה שלוש היום אנחנו מברכים היום ברכת המזון, ארבע ברכות, אלא שכמובן ברכת הטוב האמיתי, זה ברכה שהוסיפו אחר כך. דלית בפירורים כזית, בתחילה ברך עליו בורא מיני מזונות, ובסוף ברכה אחת מאה שלוש, זאת אומרת, לפי הגמרא הזאת, מה שחשוב, מדובר פה על לחם מבושל. לחם שמשלו אותו בקדרה, אז לפי הגמרא, מה שמדובר פה, זה גודל החתיכות. אם החתיכות הן בגודל של כזית, כזית זה בערך היום פרוסת לחם, חתוך, לחם פרוס, הפרוסה האמצעית היא פחות או יותר בגודל של כזית, זה 24-27 גרם, זה בערך כזית. אז אם יש חתיכות לחם בגודל של כזית, גם כשבישלתי את הלחם, עדיין ברכתו ברכת הלחם. אבל אם החתיכות של הלחם קטנות מכזית, ובישלתי את החתיכות לחם, אף על פי שאני רואה שזה לחם, הברכה משתנה. אומרת הגמרא בסוף, מה היה ועלה, אמר רב ששת נשם דיון שלהם, אמר אי חביצה, אף אגב דלית בפירורים כזית, וברך עליו הוא מוציא לחם מן הארץ, אמר רב אבו דאיקה עליה תורית הדנאם. אז פה אנחנו רואים שקצת בסוף משתנה, הרב ששת סובר, שאם יש לי מצב של לחם מבושל, גם אם אין בו פירורים כזית, זאת אומרת חתיכות לחם פחות מכזית, אם זה ניכר שזה לחם, אני אברך על זה עדיין ברכת הלחם. מה שיצא לנו פה מהגמרא, לפני שנראה את הפסק הלכה בזה, אבל מה שיצא לנו פה בגמרא, יש לנו בעצם שני גורמים שעלולים לשנות את הברכה של הלחם. לחם שהוא מבושל. זאת אומרת, מדובר פה, שעשיתי איזושהי פעולה בלחם, זה החביצה, לפי רש"י, מדובר פה שבישלתי את הלחם, שני גורמים שיכולים לשנות, לפי הלשון הראשונה, מה שמשנה זה גודל החתיכות, לפי הלשון השנייה זה מראה החתיכות. בסדר? כן. כן, זה לחם שהיה אפוי, לחם שהיה לחם, ועכשיו לקחתי אותו ובישלתי אותו, כן. התוספות מסביר משהו אחר, חביצה אומר התוספות, שזה לא לחם מבושל, אלא זה פעורים, פעורי לחם שנדבקים על ידי מרק או חלב. וזה דווקא מן לנו מאוד גדולה, אנחנו נראה בהמשך לגבי מצברי. מה זה מצברי? חתיכות לחם ששמו ביצה, ואנחנו בעצם מתגנים אותה, והחתיכות לחם האלה נדבקות אחד לשני, על ידי ביצה, או על ידי חלב, או על ידי מרק, או על ידי שוקולד. יכול להיות שוקולד, או שאני לוקח תמרים, בפסח רוצים להכין כדורי שוקולד, אפשר לקחת, או כדורי תמרים, אפשר לקחת מצות, לשבור אותם, ולשים ולערבב אותם עם תמרים האלה, לעשות, ללוש אותם ככה ביחד, ואתה עושה כדורים כאלו שאוכלים אותם, מה? לא שומע. כן, גם אם ביסמיטים עושים את זה, נכון, אבל בפסח ביסמיטים בדרך כלל אסור לאכול, אז לכן עושים את זה עם מצות. כן, לא, ביסמיטים, השאלה היא, וזה בכל מקרה מזונות, אנחנו לא נגיד שזה פחות, פה השאלה היא מה קורה אם אני, מתי הברכת המוציא משתנה, אתה מבין? לא, אפשר לומר שזה. כן, נכון. כן, פה אני שואלת, גם אם לא קבעתי סעודה, פה הנקודה, אם לא קבעתי סעודה, האם הדבר השתנה בעצם? כן. אולי בביסקוויטים, שחופת הבאה בכיסים. כן. אז סתם ככה הייתי רואה איך המוציאים. אז זהו, זה מה שהוא רוצה לומר. זה מה שאתה אומר. השאלה היא אותו שאלה. עכשיו, זאת אומרת, שימו לב שאנחנו בעצם בגמרא, כמו שאמרתי, קודם כל, מה זה החביצה הזאת? יש לנו פה שינוי בין ההסבר של רש"י לבין השינוי. לפי תוספות, לא מדובר פה על לחם מבושל. מדובר פה על חתיכות לחם שהדביקו אותם אחד לשני ולא בישלו אותם. אז תסתכלו, הראש עושה סיכום של כל התנאים שאמרנו פה. אז אומר הראש ככה, ג' חילוקים יש בהם, הוא אומר את זה בשם רבינו יונה. הוא אומר ככה, איך שנתבשלו, אם יש בהם כזית ואיך להם מוציאים שלוש ברכות. אם אין בהם כזית, אף אגב דמיך זה דאיקה עליה תורת הדנאמה, אין לברך עליו, אלא בורא מיני מזונות. לכיוון שהוא מבושל, אינו חשוב תור הלחם. זאת אומרת, בעצם הוא לוקח את הלשון הראשונה בגמרא, שמה שחשוב בלחם מבושל זה גודל החתיכות. אם לקחתי חתיכה שיש בה כזית ובישלתי אותה, תמיד הברכה נשארת בורא מיני המוציא לחם מן הארץ. גם דרך אגב, גם אם אפילו לא ניכר שזה כל כך לחם, זה לא משנה. הגודל של החתיכה הוא המשמעותי. אחר כך הוא אומר ככה, ואם אינו מבושל, אלא שהוא מחובר על ידי דבש ומרק, ואז הוא מקבל פה את ההסבר של התוספות. אז פה הוא אומר ככה, אם יש לבוזות כזית, אומר לך מוציא אפילו שאין בתואר לחם.
ואם אין עבודות כזית, אם יש בתואר לחם, ובך עליו הוא מוציא, ואם אין בתואר לחם, ובך עליו בורא מיני מזונות. כלומר, אם אני לוקח, לחם, זה יכול להיות או לחם או מצה, זה לא משנה, כי גם מצה זה, מבחינת, בפסח זה לחם, ואני לא מבשל אותו, אלא אני מחבר אותו, יש לי פה חתיכות קטנות, שחיברתי אותם על ידי כל מיני, על משהו חיצוני, שוקולד, תמרים, או חלב, או לא משנה, אז פה הוא אומר, מה שחשוב זה אם יש תואר לחם או אין תואר לחם. מה זה תואר לחם? כמובן פה אם, אני, אם זה ניכר, זה בעצם מה שהרב ששת אומר. הוא דאיקה, תראו את הדנאם. ובסוף הוא אומר דבר, אחרון, ואיך השנו לא ממושב ולא מחובר, אלא שהוא מפורר דק דק, אף מי שאין, מהם כזית, ואין מהם תואר לחם, ובאיך עליו הוא מוציא ושלוש מחות. זאת אומרת, אם אדם לוקח חתיכות לחם קטנות, ואוכל אותם, חתיכות לחם קטנות, לחם לחם, לא בישל, לא הדביק, אלא חתיכות לחם קטנות, אדם פרס לחם, נשארו פירורים, והוא רוצה לאכול את הפירורים. אז אם אדם אוכל אותם, בכל מקרה, צריך לברך הזה, המוציא. תגיד, מה אומר לך זה המוציא, אבל זה חתיכות כל כך קטנות, כן? כל עוד שזה נשעיה לחם, ולא עשיתי איזושהי פעולה שתשנה את הלחם, הגודל פה לא משנה לי בכלל, כי לא עשיתי פה פעולה של בישול או פעולה של הרטבה, של הדבקה עם משהו אחר. וככה פוסק השולחן ערוך, תסתכלו, חביצה, דהיינו, פירורי לחם שנדבקים יחד על ידי מרק. הוא מביא פה את הפירוש של התוספות. אם נתבשל, אז הוא עושה פה בעצם שני דברים ביחד. אם נתבשל, אם יש מרכזית, אף אם יש מתואר לחם, ואיך המוציא. ואם אין מרכזית, אף אם יש מתואר לחם, לא ואיך לבורא מיני מזונות. כי אין בהם כזית, ובכך אחד אין שלוש, זאת אומרת, אף על פי שיש בהם תואר לחם. ואם אינו מבושל, אין שום חובר על ידי דבש או מרק, אם יש בפרוסות כזית, ובאיך עליו המוציא, אפילו אין תואר לחם. ואם אין בהם כזית, אם יש בהם תואר לחם, דהיינו שהוא ניכר וידוע שהוא לחם ואיך המוציא, ואם אין בתואר לחם, בורא מיני מזונות, ובכך אחד אין שלוש. אז אני שואל אתכם שאלה, אם היינו עוצרים פה, הייתי שואל אתכם שאלה, מה מברכים על מצה ברי? יודעים מה זה מצה ברי? שלא יודעים. לוקחים יודעים ויודעים כולם. לוקחים מצות, פוררים, שמים ביצה ומתגנים. עכשיו, השמן שאני שם שם, למה אני שם שמן? זה שלא ידבק, אני שם טיפה שמן. עכשיו, אני שמתי טיפה שמן, רק כדי שלא ידבק לי למחבת. לא שמתי הרבה שמן. אם הייתי שם הרבה שמן, אז מה? אם הייתי שם הרבה שמן, אז מה היה הדין בזה? היה מזונות, למה? כי זה בישול. אנחנו נדבר על, אם אני טיגון בשמן עמוק, דינו כבישול לכל דבר. אם הייתי שם הרבה שמן, אז ברור שדינו היה שצריך לברך על זה מזונות. זה היה משתנה הברכה. אבל אני שמתי טיפה שמן, רק כדי שלא ידבק למחבת. אז כיוון ששמתי טיפה שמן, אז מה קרה פה? לקחתי מצות, פוררתי אותם, פוררתי אותם, שמתי ביצה, הביצה גורמת לכך שזה נדבק. ועכשיו זה, אני יכול להרים את זה, זה כאילו גוס מצה כזאת, לוקחים, חותכים, שמים את זה מה שרוצים, אנשים בפסח אוכלים את זה. עכשיו, כשאנשים אוכלים את זה, הם חושבים שהם אוכלים את זה, והם לא רוצים לברך על זה המוציא, אבל כן צריך לברך על זה המוציא. למה? כי זה לא מבושל, ואיקה תורית הדנאמה, יש את זה תורית הדנאמה, רואים שזה לחם. זה חתיכות פחות מכזית, זה בדיוק מה שהוא אומר פה על שולחן ערוך. זה לא, הביצה מדבקת את זה, הביצה לא מבושלת, הביצה נכון. היא מתבשלת, אבל זה לא הכל מבושל. המצה לא, לא, זה לא נקרא שהמצה מבושלת. עכשיו, אותו דבר, אדם לוקח, תראו, עכשיו אני רוצה שאלה אחרת. אדם עושה לחם מתוגן, כל אחד מכם יודע מה זה לחם מתוגן, נכון? אם לוקחים לחם, ישן, חלב, פרוסים אותה, שמים אותה בביצה עם חלב או משהו כזה, ומתגנים. מה צריך לברך על זה? אה? המוציא, למה? נראה כמו לחם, מה עדיין יש לזה שם? לא, זה פרוסת לחם, יש בזה כזית. אז גם אם נגיד שהשמן תיגן את זה, זה עדיין המוציא, נכון? זה המוציא. ומה הדין? אותו דבר גם, אם אדם, בזמנו, סבתא של נכדים שלי, אתה לוקח את החלה הישנה, אתה מפוררת אותה, שם הביצה, שם קצת תבלינים, ומתגנת את זה ככה.
וזה, אבל ראית שזה חלה ישנה, אז ודאי וודאי שבחים הזה המוציא. זאת אומרת, הפתרון הזה לנסות להתחמק בברכת המוציא הוא לא כל כך קל. כדי להתחמק בברכת המוציא, צריך שזה יהיה מבושל ופחות מכזית, כן? ואם זה מבושל פחות מכזית, כן, זה בעצם פותר ברכת המוציא. או שזה יהיה, אם זה לא מבושל, אבל בתנאי שאין תורית הדנאמה. החתיכות, החתיכה, כל חתיכה וחתיכה. תראו, עכשיו המשנה ברורה נותן לסעיף הזה הקדמה. והוא מסכם את מה שבעצם הופיע בשולחן ערוך ומה שמופיע גם בראש שראינו מקודם. הוא אומר ככה, הקדים לזה הסעיף, הקדמה קצרה, עבוד, יש בזה שלושה אופנים. פעד שפרה לפירורים. ובשלו, תלוי בזה, אם הפירורים גדולים, שיש בי כזית, לא נבטל משם פעד, אפילו מהדי בישול, עזל מהם תואר לחם. אם אין מהם כזית, אפילו אם נראה שיש להם תואר לחם, מברך בורא בני מזונות, לשם תבשיל עליהם. ב', אם לא בשלו, רק שירי פרה בקערה והתחברו הפורים על ידי דבש או מרק, אם יש עדיין עליהם תואר לחם, מברך עליהם המוציא, אפילו אם אין הפורים כזית. ואם אין מהם תואר לחם, מברך בורא בני מזונות. אם אין מהם תואר לחם, מברך בורא בני מזונות. כן. אלא אם כן היה הפורים כזית וכו'. ג', שלא בישל בגלל לא התחברו הפורים יחד עד למשקה, אפילו הפורים דקים כסולת, מברך עליהם המוציא, לשם פרט עליהם. מה זה קובל? בוא תסביר לי מה זה קובל. לא. אני יודע, תסביר אותה לציבור הרחב שלא יודע. לחם, טיפול כזית, כן. זה לחם. שלמה זה נקרא קובנה? לחם מרגרינה. יפה. עושים את זה, הבצק של הלחם הזה, הוא מורכב ממרגרינה, הרבה מרגרינה ושמן, וזה מאוד מאוד בריא. כן, בריא לתימנים, שאחר גם כן רזים וזה, יכולים לאכול כמה שרוצים. אגב, אנחנו, זה לחם שהוא מאוד מאוד משמין, נכון? יש בזה הרבה. אז מה הדין בלחם הזה? מה, תגיד, מה מברכים הזה? זה פת כסמין, נכון? מה זה פת? אחד ההסברים של פת כסמין זה לחם שירבבו בתוך הבצק דברי מתיקה, דברי שומן וכדומה, נכון? יפה. אבל כמה שאוכלים בזה, אוכלים את זה שיעור קביעת סעודה, אז מה? המוציא. אדם אוכל מלאבח. מה זה מלאבח? זה בצק, אדם, זה בצק. עכשיו, אדם אוכל את המלאבח, זה בצק. עכשיו, מה המיוחד במלאבח? מה זה ככה, מתנפח, נהיה מלאבח? הרבה מרגרינה, בבצק של המלאבח יש הרבה מרגרינה, וזה בצק שמורכב במרגרינה, ושכבות של זה, בצק קליל, נכון? עכשיו, שמים טיפה מים, אפילו לא צריך, לא שמים אפילו בתוך המחבת שום דבר. שולחים מחבת רגיל, ואתה שם את המלאבח, לא צריך לשים שמן. הוא לא נדבק, בגלל שהוא עצמו שומני. איך שאתה מחמם אותו, יוצא השומן. אז אתה בעצם הופיע אותו. מה אתה מברך על המלאבח? מזונות. אבל בדרך כלל אוכלים לא אחד, גם אם אתה אוכל אחד, יחד עם הרסק, אתה קובע סעודה. אם אתה קובע סעודה, אז מה צריך לברך על זה? המוציא. טורטיה. מה מברכים על טורטיה? לא. טורטיה זה לחם. זה בצק רגיל. זה לא נחשב, זה אפוי אמיתי. מה זה? תסתכל. איך עושים את זה? פשוט לוקחים בצק, לוקחים כדורי בצק, יש כזה מלחציים שלוחצים את הבצק והוא הופך להיות דק מאוד, שימו אותו בתוך תנור, זה הטורטיה. לא. לא צריך לברך. טוב, בואו נמשיך הלאה בעמוד 2. ככה, הוא אומר, השאלה היא כזאת, מתי, מה זה נקרא בישול? הגדרת בישול. ופה זה מאוד מאוד חשוב לנו, מה זה נקרא בישול? המשנה ברורה מנסה להגדיר לנו מה זה בישול, וזה יהיה לנו מאוד דווקא מן לגבי מצברה. תראו מה הוא אומר ככה. אם נתבשל, מה זה נתבשל? שזה בעצם משנה את הברכה. אם אתה לוקח פחות מכזית ומבשל, מה זה נקרא להתבשל? אומר המשנה ברורה, היינו שנתן הלחם בכלי ראשון כשעמד על האש, או על כל פנים שהיה צוללת בו. אבל בכלי שני לא חשיב בישול, ודינו כמו באופן השני, דאין בו תואר לחם, וברך המוציא אף פחות מכזית. כלומר, אומר, כדי גדר של בישול, זה כלי ראשון. כלי ראשון שעומד על האש, או שיש היה צוללת בו. אחר כך הוא אומר ככה, ואם הניח הפירורים בקערה, ואירה עליהם רותחים מכלי ראשון,
עירוי מכלי ראשון. כתבו האחרונים, דספק הוא אם יש לו דין בישול או לא. ועל כן אם אין הפעורים כזית ויש בו תואר לחם, מברך על הפת, אחר, הפת אחר תחילה. כשעושים מצברי, הרבה פעמים, מה עושים? לוקחים מים חמים, ככה לפעות אשתי עושה, מים חמים מהקומקום ומערים טיפה על המצות, מרטיבים אותה, כדי לעשות מזה, שזה יהיה יותר בציקי כזה, ואז שמים את הביצים, ואז מתגנים את זה. שמים טיפה מים, לא הרבה, אבל מערים את המים מכלי ראשון. אז אומר, רגע, אם יראה את המים מכלי ראשון, אז יש לנו פה גדר של ספק בישול. אבל יש את המחפת אחרי זה, אבל זה לא בישול. יש את המחפת שיש לי ראשון. איך המחפת יבשל? מה זה בישול? המחפת על האש. כן, אבל, יש, אבל, אבל זה לא בישול, זה אפייה. מה לא, אתה יכול להפות אותו על המחפת, גם על המחפת אפשר להפות. מתי זה בישול? בישול זה רק אם אתה מבשל משהו שהוא ביצה בתוך עם נוזלים. אז מה, והביצה הביצה מחברת את החתיכות, אם זה לא, אין פה בישול של המצה. הביצה, היא מתבשלת, היא הופכת, ואז היא מדבקת את החתיכות. עכשיו, אם אני מראה על זה מים חמים, אם הראיתי על, על המצה מים חמים, אז פה יש כבר ספק האם זה מבושל. עכשיו, עוד פעם, במצה בריי יש לי חתיכות פחות מכזית. פחות, אם אני יודע שזה בישול, אם אני יודע שזה בישול, אז ברור שזה ברכותו מזונות, נכון? עכשיו, אבל יש לי פה ספק האם זה בישול. כי השאלה האם עירוי מכלי ראשון הופך את זה לגדר של בישול. אז אם זה רק ספק, אם ספק אם זה בישול, אז פה עכשיו השאלה היא, האם, ויש לזה תואר לחם, אז השאלה היא האם מברכים על זה המוציא, או לא מברכים על זה המוציא. אתם מבינים? השאלה היא האם העירוי הזה של המים, האם זה נחשב. אם לא היה עירוי של מים, רק הייתי שם ביצה, היה ברור שמברכים על זה המוציא. אבל אם עכשיו שמתי על זה מים, אז נכנס לספק נוסף, האם עירוי מכלי ראשון הופך את הלחם לגדר של מבושל. טוב, תראו, סיכום, כתבתי סיכום ככה, חתיכות פת שאינה מתוגנות ואין באף אחד מהם כזית, אם הולכו בכלי ראשון, דינה כמבושלים וברכתה בורא מיני מזונות, ואם הולכו בכלי שני, אם עדיין ניכר בהם תואר לחם, ברכתה המוציא וברכת המזון, ואם הניח חתיכות בצלחת וירה לי מכלי ראשון או בצלחת, בגלל הספק לאכולה בסעודה, אם אדם לוקח מצה ומפורר אותה בתוך מרק, בפסח הרבה פעמים עושים את זה, לוקחים מצה, פעורים בתוך הצלחת של המרק. הצלחת של המרק היא כלי שלישי אפילו, בטח כלי שני. אז אפילו שפעוררתי את הלחם, ורואים שזה מצה, אז ברכתו המוציא. כן, ברכתו המוציא. דרך אגב, מה הדין, לפי מה שלמדנו עד עכשיו, אם אני לוקח, היה לי חלה ישנה, ואני הפכתי את החלה ישנה לקרוטונים. איך עושים חלה ישנה קרוטונים? לוקחים את החלה, פורסים אותה, קוביות, טיפה שמן זית, פעם מלח גס, מערבבים, שמים בתנור. מה הדין? אני רוצה לאכול את זה עם המרק. מה הדין? לא, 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 לא. לא קובע סעודה, אני אוכל את זה עכשיו. המוציא! למה אני חורה? המוציא, למה? תסבירו לי למה. לא בישלתי את זה. לא בישלתי את זה, אפיתי את זה. פעם עשו את זה פה במטבח, היו לוקחים לחיי השנה, זה מאוד טעים, אתה לוקח, אתה עושה טוסטים כאלו עם טעם של קצת שמן זית, קצת מלח, אתה עושה קרוטונים בבית, לוקח לחם ישן, פורס אותו, ומרבב אותו עם תבלינים וכדומה, שם אותו בתנור. מה הסיבה שזה לא יהיה המוציא? זה נשאר המוציא, כל מה שאנחנו אמרנו, מתי זה משתנה הברכה, מתי שאני מבשל, אבל אם אני לא מבשל, אז הברכה נשארת, אלא אם כן הלך תואר הלחם, אבל פה רואים שזה קרוטונים, רואים שזה חתיכות לחם. מה? זה כבר שאלה אחרת. בדרך כלל, קרוטונים כאלו זה לא תפל למרק. בדרך כלל זה לא בדיוק, זה לא תפל למרק. בדרך כלל, אתה אוכל גם את זה, וזה טעים לך בפני עצמו. לכן, דרך אגב, גם כשאתה אוכל מרק עם שקדים, היום כשאתה אוכל הרבה שקדים, יש כאלה ילדים שהמרק זה רק הסיבה של למה הם אוכלים שקדים. אבל כל גם אנשים מבוגרים שמים הרבה שקדים. לכן אי אפשר להגיד שהשקדים תפילים למרק. קשה מאוד להגיד שהשקדים תפילים למרק. צריך, אם אדם אוכל רק מרק ושקדים, צריך לומר שתי ברכות. ברכה על המרק וברכה על השקדים. כל קרוטונים זה גם. כל קרוטונים זה בעצם איזשהו לחם שחתכו, פרסים, מצוין. אלא מה שהקרוטונים שאתה קונה של אוסם, זה לחם שאפו אותו בשביל הקרוטונים. כיוון שאפו אותו בשביל הקרוטונים, לא מתגנים את הקרוטונים, היום אופים את הקרוטונים,
אז פה לא, לא אפו את הלחם הזה בשביל, בשביל לקבוע עליו סעודה, אלא אפו אותו בשביל לעשות ממנו קרוטונים, ולכן באמת על הקרוטונים הרגילים שאתה קונה אותם בחנות, לא לוקחים לחם ישן וחותכים אותו וכדומה, על קרוטונים שאתה אפה לזה, כתוב בפורש נאפה בשביל קרוטונים. ולכן כבר שנאפה בשביל קרוטונים, לכן מברכים על זה מזונות. כן, כי אם, אתה, אם זה קיבל דין של לחם, של קביעות סעודה, אז כן, אבל אם אתה אפית את זה בשביל לעשות את זה, לא לקבוע את זה סעודה, מראש המטרה שלך זה מה שקובע. אז אני יכול לכאורה להכין ניסה לחלה, חצי ניסה לעשות ממנה חלה, וחצי ניסה לעשות ממנה קרוטונים, וזה מזונות? כן. כן, הלאה. נמשיך הלאה. דין דין חתיכות פת ומצה מטוגנים. אז ככה, טיגון בשמן עמוק, דינו כבישול. כן, דינו כבישול. תינוק, טיגון במעט שמן, רק כדי שלא יסרף, תראו מה משנה ברורה כותב. הוא אומר ככה, אפילו הפרוסות שיש בהן כזית, לא דעה ממה שכתב סעיף את הבישול, לא מבטל אותה מתורת לחם. דעת הרב לחם גמור מעיקר, שיעפו עם השם, כנחת, לא נפה מעולם, ולאחי בישול וטיגון ותדרת לחם. ואין לקמה, באגד, אם נותן במחבת מעט שמן, שלא ישרף העיסה, לא מקרי טיגון במשקה ואף יפה. הוא מדבר פה לגבי דבר שנעשה ממיוחד בשביל טיגון. זאת אומרת, דרך אגב, שאם אני מתגן, נגיד אני עושה בצק בשביל סופגניות, אז אם אני עושה בצק בשביל סופגניות, אני לא מברך על זה המוציא. למה? כי עשיתי את הבצק בשביל טיגון. אותו דבר יש מי שפרטונוסאי, מי יש פרטונוסאי? יש, אה? פרטונוסאי? יש, מה? יש מה שנקרא פריקסה. נכון? אתה אחד, מה זה פריקסה? זה לחמניה כזאת, זה טעים, חוץ לזה טעים, נכון? זה גם טעים וגם עם מעט קלוריות, אז זה לחם מטוגן, לחם מטוגן, אתה אוכל אחד ואתה חנוק לכל היום. אז מברכים על הפריקסה, על הפריקסה הזה, מברכים מראש מזונות, מזונות, למה? כי אתה מראש עשית אותו בשביל טיגון. דרך אגב, גם לגבי מצוות, גם לגבי הפרשת חלה, השאלה אם צריך או לא צריך להפרשת חלה בבצק הזה. בכל מקרה, המשנה ברורה מהיר פה, שכל הנקודה של, שהספק זה רק אם אתה רצית לתקן אותו בהרבה שמן. אבל אם אתה שם מעט שמן במחבת רק כדי שלא ידבק, אז זה לא נקרא טיגון. לכן, יש שאלה, דוגמה, אם אתה, גם לחם מטוגן, לחם מטוגן ששמת אותו עם ביצה וחלב, ושמת טיפה שמן במחבת כדי שלא ידבק, זה לא נקרא בישול. כן. במה? לא. תמיד יהיה מזונות? תמיד יהיה מזונות. זה לא נשאר פת הבאה מכסנים? לא. למה? כי זה מטוגן, זה לא אפוי. אין דבר כזה. כל דבר שהוא מטוגן, כל דבר שהוא מבושל, אתה לא יכול לקבוע איזה סעודה. כן. טוב, עכשיו המצה ברי, זה, אתה לוקח את המצות האלו, אתה שם אותם מעט, אתה שם מעט שמן. אז מעט שמן, זה לא נקרא בעצם כבישול. זה לא נקרא, אתה שם מעט שמן כדי שלא ידבק, זה לא נקרא בישול. ובעצם מה שהדביק את המצה ברי, זה הביצה. הביצה או מה ששמת, השומה, לא משנה, מה ששמים שם, זה מה שהדביק אותם, ואירועים כולם שזה מצות, ולכן צריך לברך על זה, צריך לברך על זה המוציא. שאלה, אם אדם לקח, אדם לוקח בפסח, אצלנו בבית עשו את זה, מה עושים? לוקחים קמח מצה. עושים חביתיות עם קמח מצה, כמו פנקק. פנקק עם קמח מצה. מה זה פנקק? איך עושים פנקק היום? עושים קמח וביצה ומתבלינים, מתגנים, נכון? עכשיו, לוקחים קמח מצה ושמו ביצה, ועשו פנקק, פנקק. אז מה ברכה של פנקק? מזונות, למה? אבל מה, איזה מומשל? למה מומשל? המחבת טיפה שמן שמים. מה, זה לא שמים? לא עושים את זה בשמן עמוק. מה? שמו שם ביצה, לקחו קמח מצה, שמו ביצה, אתם יודעים איך עושים פנקק? שאני ממציא לכם. אכלתם פעם פנקק? פעם, פעם, זה כבר אמרתי, רוצה לכם ריר מהפה, מה, כולו פנקק.
אז עושים את זה עם קמח וביצה היום ותקנים את זה, מעט מעט שמן. ועושים פנקק, עושים כזה, עושים בלילה כזאת, קצת, כל מיני דברים, עם סוכר, בלי סוכר, לא משנה. עכשיו בפסח עושים את זה עם קמח מצה, אז מה הברכה על זה? לא כולם ביחד, חבר'ה. מה? למזונות, למה? נכון, קודם כל אתה צודק, למה? כי לא, המצה לא נועדה לקמח מצה, כי אין איזה תואר לחם. הדבקנו את זה, הדבקנו את זה על ידי הביצה, ואין איזה תואר לחם. לא רואים את המצה. לא רואים את המצה, זה קמח מצה. לכן לא רואים את המצה, לכן כל עוגה, כל עוגה שאני עושה בפסח מקמח מצה, עבד מזה תואר לחם, והדביקו את זה ביחד עם כל מיני דברים, לכן מברכים על זה מזונות. אבל אם אני לוקח חתיכות מצה, מפורר אותה, לא קמח, מפורר אותה לחתיכות קטנות, ושם שם שוקולד, או שם שם דברים, אני עושה כדורי מצה, או כדורי כזה, מה מברכים על זה? המוציא, למה? כי יש איזה תואר לחם, בדיוק. זה מה שחשוב, תזכרו, תזכרו את הכללים, את שלושת הכללים שקבענו. אם זה מבושל, אז מה שחשוב זה גודל החתיכות. אם זה לא מבושל, מה שחשוב זה תואר הלחם. אם זה תואר לחם או אין תואר לחם. ואם זה לא מבושל ולא לא מדובק, אלא חתיכות קטנות של מצה או של לחם, אז נשאר הברכה תמיד נשארת. נו, אבל השאלה אם ניכר תואר הלחם או לא ניכר תואר הלחם, כי לא בישלת את זה. לא, תסתכל בכללים שקבענו. אם הדבקת את זה וניכר תואר הלחם, אז לוקחים את זה המוציא, שער עדיין בקעת המוציא. כן, אז עכשיו תראו, אתן לכם עוד שאלה, ונראה איך תפסקו. יש, לפחות שאני הייתי בישיבה, אני לא אגיד לכם איזה ישיבה, לא ישיבה פה, אז כל הלחם הישן היו אוספים אותו, והיו עושים את זה אחר כך איזשהו קיגלה כזה, אם זה היה ביום חמישי, עושים את זה בצ'ון. היו לוקחים את הלחם, היו מערבים אותו, לא יודע עם מה, היו שמים את זה אחר כך בצ'ון, זה היה כזה, הופך להיות גוש כזה, אנשים היו אוכלים את זה עוד, או, והתלהבו גדולה. היה מקבל את כל הטעמים, כל זה, אז היו לוקחים חתיכות לחם, מדבקים אותם אחד לשני, עושים את זה איזה עיסה, לא חתיכות קטנות. אז היו משלים את זה. אז באמת לפי זה, אם אתה רואה שיש איזה תואר לחם וזה חתיכות גדולות, אז מברכים על זה באמת המוציא. גם שזה בתוך החמין. אם זה היה חתיכות יותר קטנות, והיו עושים איזה עיסה ואיזה מבושל, אז הם מברכים על זה מזון הזונות. אם אתה עושה, הוא מדבר פה, תסתכלו בעמוד 3, תסתכלו את המשנה ברורה. אם פירר לחם עד שיחזירם לסולת, ואחר כך חזר וגיבלה בשומן. מה שקורה לזה, קלנדלך. האם יש להרגל לברמה שכתב על זה, והסכמת הרבה האחרונים, אם ישלה בגדרה או תגנה במחוות בשקה, תחשיב בשביל, אף שיש בכל אחד כזית ביותר, ואיך לבורא מיני מזונות. וכן הוא מנהג העולם, ואם הפעם נכון שלא אוכלם, כי אם בתוך הסעודה. אלא אם כן ילוש ברוב שומן או דבש, דעת זה בערך עליהם ברכת בורא מיני מזונות. זאת אומרת, אם אתה אפית את הדבר הזה לחודם. אז אם כך, אתם רואים שהסיפור הזה של לחם ששינה צורתו, זה סיפור לא כל כך פשוט. כל מיני מאכלים אנחנו עושים מלחם, תזכרו תמיד את הכלל, השאלה אם יש בישול, דיברנו גם מה זה נקרא בישול. בישול זה או בישול במים או בישול בשמן, השמן עמוק. טיפה שמן זה לא נקרא בישול. מה שחשוב זה גודל הפרוסה ומראה הפרוסה. אם זה בישול, מה שחשוב זה גודל הפרוסה. אם זה לא בישול, השאלה אם זה מראה הפרוסה. מראה הלחם. ואם אין בזה לא את זה ולא את זה, אז נשאר הברכה רגילה. ואז תחשבו עכשיו כל אחד ואחד על כל מיני מאכלים שעושים מלחם, האם זה עולה, איזה קריטריון זה עולה כל אחד ואחד מהדברים.